אז בלוג נובן, בבקשה. אני הרגשתי כבר ברדיו, עוד דקה אני מרגיש את האווירה של הרדיו. האמת היא, אמנון נתן, עונה לברכה, הם היו מהאורחים שלנו פה הפעם הראשונה כאן בבית. אני מדבר על נתן. כן. ואמנון. ואתר אף פעם לא דיברה. אתרה תמיד הזכירה לי את חנה. על חנה כתוב, היא הייתה בשקט וקולה לא יישמע. אף פעם לא שמענו אותה כמעט מדברת. אם היא דיברה, את לא שמעת הכי מדברת. זאת אומרת, בצורה שקטה וצנועה. זאת הייתה אתר, תמיד הייתה נצמדת אלינו לתוכנית הרדיו, ולא פעם ישבה. אגב, היא הייתה גם בין היחידים, בזמנו אני משפט אומר, בזמנו מנהל הרדיו, אני לא רוצה להגיד לו שמות לא יפים כדי לא להעליב אותי, אז לא לא אותו, אותי, אז הוא רצה כל הזמן שגם יצלמו, הייתה מצלמה, והיו הרבה אנשים ברדיו שנתנו פעם התחילו עם המצלמות. ואני התנגדתי, אני אמרתי, אני רוצה רדיו, שיש תוכנית רדיו, ואני רוצה לעשות מה שאני רוצה כל הזמן בתוכנית רדיו. אבל האדם היחיד שהיה לה תקון, היה לאתר, היא ראתה את כל התוכניות, כי זה היה דרך האינטרנט, וכמה שהיא רצתה, היא ראתה את זה, זה רק ירד ביניי. דיבור של כולם פה בבריאות, זה לא פשוט, כל שנה ושנה, אז אנחנו גם מחלים כעת נורם לחיים, שנזכה את כולם לראות כל שנה בבריאות, ובריאות ימים ושנים טובות. אומן. מה זה המילה לחיים? אנחנו לא יודעים, המילה לחיים אומרים לחיים, מאיפה צמח המילה הזאת? המילה הזאת צמחה, היה יהודי אחד שהיה אחד מגדולי התנאים, רבי שמעון בן חלפתא נדמה לי, שהוא פעם הלך בלילה, עוד כמה שנים לא היה חשמל, פגש אותו מלאך המוות, והוא אומר לו, אותך אני לא יכול לגעת בך, כי אתה איש של תורה, התורה מגינה עליך. איפה היית עד עכשיו? הוא אומר לו, אני הייתי בברית, ובברית אנחנו בירכנו את הילד שיהיה לו בריאות וחיים טובים, אמרנו לחיים. מה לא מלאך המוות, תדע לך זה שאמרתי לו בחיים, בעצם הילד היה צריך למות אחרי חודשיים, קופה קצרה. אבל המילה לחיים נותן בריאות, נותן כוח. לכן כשבן אדם הוציא מילה מהפה ואומר לחיים בברכה, זה נותן כוח בעוצמה שהבן אדם יחיה. לכן אומרים את המילה הזאת לחיים, ולכן כל אחד ואחד שנמצא פה איתנו, אנחנו אומרים להם לחיים. זה הנקודה שבשבת אומרים לחיים, בכל יום אומרים לחיים. מה זה לחיים? לחיים זה... זה משפט מאוד חזק עם עוצמה. בן אדם יכול לברך, לקלל, זה גם כן, צריכים מאוד להיזהר, לא לקלל, אנשים לא שמים לב. צריך לברך, יש כל אחד ואחד שיהיה לו שנה טובה, לא רק טובה, אלא גם מתוקה. והמילה לחיים, תכניסו טוב טוב לראש, זה לברך באמת עם כל הלב לחיים, שיהיה לו חיים ארוכים. האמת היא, הבאתי לכם פה דבש, אתם שמים לב, כדי שתהיה לכם... אוכלים דבש, שנה ראשונת, בראש השנה אוכלים דבש. מי שעדיין לא קנה סכין, סכין, או מי כתוב שסכין חדש זה סגולה לפרנסה. לילה הראשון של ראש השנה, כשבוצעים את החלב, צריך לחתוך עם הסכין החדש. אבל יחד עם זה, אנחנו רואים דבש. מי מייצר את הדבש? מייצרת את הדבש, בעצם זה לא חברה. זה לא מכונות, זה נטו של דבורה. דבורה? דבורה בעצם היא דבר טמא, אז איך יכול להיות שהדבורה היא תאכיל אותה מבש? הדבורה בעצם היא זה לא ייצור ממנה, היא אוספת מהצוף של הפרחים, והיא מביאה את זה אליה, אלוקים ברא לה תא מאוד מיוחד. זאת אומרת, זה לא ייצור של הדבש, היא אוספת אליה, אבל כשהיא עומדת עם הביטה והיא רואה, אלה, החבר'ה האלה אוכלים תפוח בדבש. מתי? בראש השנה אומרים תפוח בדבש. כל הדבורה מייצרת בכל החיים שלה חצי כפי דבש. כשהיא מביטה והיא רואה רגע אלה אוכלים בשנייה, אנחנו יותר לא נייצר דבש. זה בעצם משל ונמשל. באמת, היא מייצרת חצי כפי דבש כל החיים שלה. העולם שלנו הוא בנו כמו כברת. חברת ענקית. איך אנחנו יכולים לקיים עולם תקין, עולם טוב, עולם הטוב? אני חצי כפית, ואתה חצי כפית של מצוות, ועד חצי כפית, יחד בונים חברת ענקית. אנחנו בכברת של העולם. כמו שיש לדבורה הכברת, גם אנחנו בכברת. כברת לעשות טוב לשני.
כאשר אנחנו עומדים באמת שבוע ימים לפני ראש השנה, כל שבוע יום ראשון הבא, בלילה זה ראש השנה החדשה ללוח העברי, כתוב שזה יום הראשון לבאי עולם. כל באי עולם יש להם דין ביום זה. זה קובעים שיהיה חולה, זה שיהיה בריא, כל מיני דברים שרק יהיה טוב. אז איך אנחנו באים ליום הזה? תמיד שלאדם יש משפט, הוא נערך עם עורכי דין, הוא מבקש, תעשה לי טובה, תמליץ עליי, המלצות. המלצות לטובה, באים לשופט. איך אנחנו באים לפני ריבונו של עולם? באים עם המלצות טובות. מה המלצות? שעשינו מעשים טובים. אומר שלמה המלך, שהיה חכם מכל אדם, אומר דבר מדהים. אומר, לך אל נמלה עצל, ראה דרכיה וכם. הוא שולח אותנו לנמלה. מה אנחנו ממנה? מה זה נמלה? לא. מה אנחנו רואים? מה עושה הנמלה כל החיים? אוספת גרגיר ועוד גרגיר ועוד גרגיר, נהיה הרימה. כל הנמלה חיה חצי שנה. בחצי שנה הזאת יוכלת גרגיר וחצי. אז מה את עושה כל כך הרבה? כדי שיהיה לה הרבה אוכל, אולי תחיל עוד הרבה שנים. אותו דבר אנחנו צריכים לעשות גרגירים. עד ראש השנה, גרגירים של מה המצוות? זאת עשתה, זאת תרמה, זה יש לו שכן מסכן, חולה, יש לו הלך לבקר אותו פעם. כתוב, אחד המצוות הגדולות זה ביקור חולים. אלו דברים שאין להם שיעור. אתם לא יודעים מה השיעור שלהם. לבקר חולים, ללוות מת, לעשות שלום בין אדם לחברו. להכניס כלל לחתונה, זה מצוות פשוטות, לא מי יודע מה, ללכת לבקר חולה, מה הבעיה? ללכת לנחם בן אדם, יש בעיה? זה מצוות שלא עולה כסף, רק מה צריכים קצת יוזמה, לקום ולעשות. הגמרא אומרת, בתלמוד נאמר שבן אדם הולך לבקר חולה, אז כאילו לוקח ממנו 60% מהחולי של הבן אדם. הוא אתה נראה טוב, לעזור לו בבית, לעשות פה, לעשות כאן. אנחנו עושים מצוות הגרגירים האלה, אומר שלמה המלך, תעשו עד ראש השנה, ואז כשאלוקים לא בודק אם התפללת טוב או למדת פה יש רזקן כזה או פיות כאלה או שטריימר כזה בבני ברק, זה לא מה שתופס אצל אלוקים. אצל אלוקים תופס בין אדם לחברו. אדם, מה עושה לחבר שלו? אותו דבר, הבעל האישה. הבעל צריך לשנות, יש הרבה בעלים שלא מתנהגים יפה. האישה, הגמרא אומרת, כבדו נשותיכם כדי שתתעשרו. אז ראיתי דבר מאוד יפה, היה איזה אחד שבא לרב ואומר, תעשה לי טובה, תקלל את אשתי שתמות מיד. אז הרב אומר לו, מה קרה? אומר, היא מעררת לי את החיים. מה קרה? היא. אומר לו, רב, אתה יודע מה? בוא תחולה שאני אקלל אותה, בוא נעשה הסכם. אומר לו, איזה הסכם? נתתי לך בית, ותתנהג איתה כך, תכבד אותה, תקנה לה מתנות, תעזור לה, תדבר איתה יפה. תתנהג כמו שבעל צריך להתנהג לאישה כמו שכתוב בתורה. ותבוא אליי אחרי חודש ונדבר, ואז אני אקלל את אשתך שתמות מיד. אחי, ביום ה-29, מה הוא עושה? הוא פשוט רץ לרב ואומר, רב, תעשה לי טובה, אז תקלל אותה שתחי עוד כמה מאות שנים. הלו, מה קרה? התחלתי להתנהג לנו שבאמת יש לי אישה טובה. זאת אומרת, הבעיה היא אצלנו. זאת אומרת, אנחנו צריכים, זה דוגמה קלאסית לגבי כל העולם. אנחנו צריכים להיות, לפגוש, אנחנו נכנסים לו פעם למעלית. ראיתי מישהו פעם נכנס למעלית, אחד לא מדבר עם השני. תנסו פעם למעלית, תגידו, שלום, אהלן וסהלן, יש פה אחד מומחית ליחסי ציבור. לא יחסי ציבור, נימוסים בהליכות. לא משנה, זה נימוסים עוד יותר. ויחסי ציבור. אז אדם נכנס למעלית, הוא מתבייש, עומד ככה. היא עומדת ככה, הוא עושה ככה. תנסו למעלית, שלום עליכם. ראיתי יופי. המראה אומרת על רבי יוחנן בן זכאי, מעולם לא הקדים אותו אדם, כך הוא אומר, לא הקדימני אדם ואמר להגיד לו שלום. הוא היחידי שאתה מדבר את שלום הראשון. מה הבעיה להגיד שלום? בואו נשנה קצת את עצמנו לקראת השנה החדשה. לא היינו בסדר? בואו נהיה בסדר. לא התנהגנו יפה, נשפר את ההתנהגות. לפני ריבונו של עולם, הרי מזל החודש הוא מאזניים. המזל מיום יום ראשון הבא, חודש תשרי. זה מזל מאזניים, כי על המאזניים יש קו זכויות, קו חובות. אם אתה עשית מצוות, מה זה מצוות? מצוות זה לא רק ללכת לבית הכנסת. מצוות זה בין אדם לחברו, כי בין אדם לאלוקים תתפלל, יהיה בסדר. היה בהתחלה מסופר על הבעל שם טוב, שהיה גזירה על עם ישראל, והגזירה התבטלה. מה קרה? באמצע יום כיפור ראה אחד עבר שלא ידע להתפלל, הוא שרק מתפללים, אז הוא נכנס,
רואה כולם בוכים, מתפללים, כל אחד שלא שנה טובה מתוקה, אבל הוא לא ידע להתפלל, הוא בא, הוא היה איזה עיקר, שליצור קוקוריקו. אומר הבעל שם טוב, המילה הזאת שוצא קוקוריקו מהלב, זה ביטל את הגזירה שהיה לאיזה מקום מסוים. איך אפשר לבטל גזירה? הבן אדם לא ידע להגיד מילה אחת, אבל הוא צעק, הוא רואה כולם צעקים, הוא לא יודע, לא יודע לקרוא עליו, הוא אומר קוקוריקו, וזהו, ביטל את הגזירה. כשאנחנו פונים לפני אלוקים, אז זה לא רק אתה עם אלוקים, זה בעיקר בין אדם לחברו. אנחנו צריכים לדעת לשפר את עצמנו בהתנהגות, בדיבור, בנימוסים. כי לצערנו רבה, היום הכנסת הפכה להיות לחוכה בתלול אחת שלות, אם אני בא לכנסת עוד לפני 40 שנה, הייתי בא. היום אני מבייש לבוא, למה? ששם ההתנהגות, היא בעצם צריכה להיות, 120 חברי כנסת צריכים להיות דוגמה, ראי, למי? לכל בן אדם בארץ, אין תשאל ילד קטן, תשאל... זה פשוט בושה, אחד מקלל את השני. זה לא דוגמה, הרי 120 זה כנסת ישראל, מה זה כנסת ישראל? זה אנשים נבחרי העם, תבואו דוגמה לנו. אז לצערנו הרב, זה אותו דבר אצל החרדים, יש לפעמים מצבים שמראים את עצמי, זה לא טוב, זה לא עובד, זה לא ילך, זה מקלקל, כתוב המחקר. הגמרא אומרת במסכת כתובות, מבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. ומי שמחלל שם שמיים, אוי ואבוי, מה זה? לכן בואו נשפר את עצמנו ונחליט שמהיום והלאה אנחנו נשפר את עצמנו. אם נשפר את עצמנו, אז יהיה בן אדם לחברו, אין יותר טוב מזה. יש הרבה אנשים שלא הולך להם בפרנסה, הוא לא ידע למה. אולי פגעת במישהו. אולי עשית איזה נזק, אתה יודע, פעם סיפרתי לכם ברק וגם שהיה פעם יהודי שהוא לפני איזה 80-90 שנה הלך לירושלים. באותם השנים לא היה שירות יקיצה, היום יש שירות יקיצה בפלאפון, אז היה פעם בטלפון הרגיל של בזק. והיו יהודים בירושלים שלקחו את המקל הארוך, והיה דופקים, היו צעקים, תקומו לסליחות. היום בלילה, הרי מתחילים הלילה הראשון של סליחות. אז פעם אחד הוא הלך ברחוב, ובא כלב, רצה לי נבח ורצה ממנו משהו. הוא הזיז אותו, למחרת היה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שהוא הלך לרב של ירושלים, הוא מצטר לו כבוד הרב, כל יום בא אליי כלב בבוקר, הוא מפריע לי, אבל אולי היה מישהו שהוא פגע בך ולא סלחת לו. ואם מחר בבוקר הוא יבוא עוד פעם, תגיד לו שאתה סולח, אתה מחול, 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 שלוש פעמים. הכלב נעלם באותו רגע, ירד בגילגול נשמות. אנחנו צריכים עוד לדעת שלפעמים לא הולך בפרנסה, לא בבריאות, לא כל מיני דברים. תפשפשו במעשיכם, זאת אומרת, אולי פגעתי במישהו, אני אספר לכם סיפור, אני לא אשכח את הסיפור הזה. היה יום אחד בשכונה של הרבי מלובביץ', היה יהודי שלא היה לו 20 שנה ילדים. הוא כל פעם נכנס לרבי מלובביץ', הוא אומר, רבי, אין לי ילדים, תברך אותי, והרבי שהיה מברך, לא היה חוכמות, אחרי שנה היה ילד. הרבי אמר לו, לפני שאני מברך אותך, תבדוק האם פגעת במישהו. אני חפתניק עם כזה זקן, אני אפגע. הוא חוזר עוד פעם לרבי, אני לא מצאתי, הרבי חוזר ואומר לו, תבדוק האם פגעת במישהו. בדק, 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 אחרי כמה פעמים שהוא אמר, הרבי מתעקש, הרבי אמר לו, תבדוק, במי פגעת? בסוף הוא מצא. היה פעם ישיבת חב"ד בקנדה, מקנדה לניו יורק, לקח 9 שעות לנסוע באוטובוס. הבחורים היו יושבים, היה אחד שהיה, אני מכיר אותו עד היום, אבל הוא כזה... אז הוא שם נטילת, הרי בן אדם שקם בבוקר צריך לטול ידיים מהתרומה שיש על הידיים. כך כתוב כל בוקר, לפני שאומרים מודה אני, לוחה, צריכים לטול מים, כדי שהתרומה יורד, אדם שישן בלילה כתוב שם כאילו חצי מת. היה אחד שהיה שם באוטובוס, הוא שם לו דלי, ומים שאם הוא התעורר בנסיעה אחרי 9 שעות בתחילת הלילה, נסעו עד שהגיעו לניו יורק אצל הרבי לעליות, הוא שם את הנטילת ידיים, והוא, זה שאין לו ילדים, גנב את זה כבר ממנו, ואמר שיקפוץ, בוא נראה מה הוא יעשה. ההוא התחיל לקלל, הוא אומר, אם אני אקפוץ, קודם כל אני לא סולח לבן אדם שלקח לי את הדלימה. ככה הוא אמר. ההוא נזכר, הלך לה מתחנן בחל, אומר, זה אני שלקחתי לך אז את הדלימה. אתה סולח לי, אומר, אם ביקשת, אני עכשיו סולח לך. הוא לא ידע מזה, אבל עכשיו הוא סולח לו. רבותי, אחרי שנה היה ילד, ועוד ילד, ועוד ילד, ועוד ילד. זאת אומרת, שלפעמים לא הולך במשהו. תבדוק את עצמך, אולי פגעת במישהי, במשהו זה, תדעו לכם, זה דברים
זה כמו אדם יש לו טלוויזיה, ואיזה חוט קטן שם, קופץ, אומר, מה קרה שם, הוא בודק, אומר, זה משהו קטן, זה לא משהו קטן, זה משהו גדול. בואו נקבל על עצמנו, וניקח הדבש הזה, כל אחד שיקח לו הביתה, ויברכש, בנו שלנו, נותן לנו שנה טובה, הוא מתוקה. לפעמים יש שנה טובה, אבל היא לא מתוקה, זאת אומרת, לשנה טובה, ומתוקה. וחיים, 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 זה לנו עוד התוקה, ותהיה טובה, ומתוקה. רבנים והבנות, יוצא מן הכלל. תודה רבה. תודה רבה. הרבה בריאות, לאבא ובכלל. אז בואו נתחזק ונפתח יחום את השנה החדשה שלנו. אמנון, המקום הזה הפך להיות מסורת. זה ימשיך? אנחנו פה רוצים לדבר. אם ירצה השם אני אגיד אפילו. לילה חי מאוד ביום חמישי אחרי יומן חצות ברשת ב' הדברים הכי לא חשובים בעולם. שלום, כאן אמנון פאר. ברדיו מדברים ומלאכים וגם שרים זה אמנון פאר ופרלמנט ששדרים והיה מה יהיה, מה קורה ומי אמר איפה כן, מה עשו ומה מותר אז חלס הסברים ונשמושים ועוד ועוד חבל לנו לקר כי הלילה חי מאוד את החגיגה הזאת אי אפשר להפסיק Thank you.